משחק יפה, אבל שווה. קוראים לו זיפטו. כמו האבא של פינוקיו. יכול להיות. זה השחקן שלי. יש שם גם משחקים, למשל משחק אחרי ניצחון. בקרוב, בקרוב. זיכרון לבנות, אבל אפשר להעביר את הזמן החופשי למען העברת הזמן החופשי בהתחשבות למה שיש וקיים. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. אפשר עם הדמות להחליף לה בגדים. מה ששלי, שלי. משחקים פרטי גיימס. מה שרציתי. סלפי יחד עם בזמן אמת. פספסתי. קפיצה ו...
زمان. ألف ب ج د أي و ز خ. אפשר במשחק הזה גם להיות במקומות למען שיחה, למען הסתכלות, ראייה, תפיסה, קבלה. הולכים פה משוחחים. אפשר ללמוד אנגלית. זה כתיבה שלשמור לך לצורך בצד. ומתי שאתה משוחח עם מישהו אז אתה יכול להיעזר בכתיבה שאתה שומר בצד. פה זה השיחות. שמח לשתף ממני יוסי אלף. פה אתה רוקד.